אנחנו בעוד אחד מהנכסים שלנו שבאנו לראות היום, עושים פה שיפוץ. יום חורף קר, קפוא בחוץ, שלג, חבר'ה שלנו קופים בבית. נכס שנמצא לקראת הסיום של השיפוץ שלו, יש לנו פה בחוץ קונטיינר שכמעט קורה בכל נכס לזרוק את כל הזבל שיוצא מהנכס. דלת כניסה חדשה. What's up? You good? Yes. The furnace is working? Finished. I've got a lot of work. Sorry. אנחנו עושים שטיח. כמה עושה? את הקאסה. את הקאסה, איזה טריך. שיפוץ, מתקנים פה כמה דברים עדיין. טוב, דובלי טריפלי. New pre-hung doors. What's up, Lanier? We're good? Yes, sir. It's warm, huh? You see that one? That one feels. Yeah, I saw it. אני אחלה לי כאן, התחתון של הבית, מרטף. לא, ממש מרטף קלאסיק, יש לו חלונות שיוצאים למסע הראשי. חדר כביסה, חדר מכונות ששמנו פה פרנס חדש שעובד, מערכת חימום, קירור, חשמל, קרלוס. חדר כביסה.